במהלך שנות העבודה שלי פגשתי המון אקדמאים, אנשים שהגיעו ממקצועות חופשיים ובחרו להגיע לסיעוד כדי לגעת באדם וכדי להיות משמעותיים בעבודה שלהם. כל אקדמאי שמרגיש שהעבודה לא מספקת אותו, הוא יוצא הביתה ללא תחושה שהוא עשה משהו משמעותי בחייו, בואו תלמדו את המקצוע היפה ביותר בעולם והנוגע באנשים. אקדמאים שלא מסופקים מהעבודה שלהם, בואו ללמוד סיעוד בקריה האקדמית אונו. אנחנו ניתן לכם מקצוע לעתיד שבו תוכלו להרגיש משמעותיים ולתרום לחברה ולעצמכם.